היוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. ישראל שלנו חוגגת יום הולדת, אבל הפעם לא כמו בכל שנה, אנחנו חוגגים עצמאות בבית. איך חוגגים בבית? בשנה שעברה עשיתי עוגת דגל ישראל בעיצוב חבוי. לפני שנתיים עשיתי פנקק דגל ישראל. אז מה עכשיו? אז הפעם הכנתי לכם מתכון של קייק בולס, שזה כמו קייק פופס, רק בלי המקל. וכל זה בצורת מגן דוד, מטורף. למי שלא רוצה להכין את העוגה בעצמו ולהכין את הגנש בעצמו, יכול להכין את זה אפילו מעוגת הבית וממרח שוקולד. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. אני מתחילה בלחתוך עוגת וניל לחצי ולפורר אותה לשתי קערות. זה מתכון שלי, אני משאירה לכם את המתכון בתיבת המידע, אבל אתם יכולים להשתמש בכל מתכון לעוגה פחושה שאתם אוהבים. ואם אתם עצלנים, אפשר להשתמש גם בעוגה קנויה. מפוררים עם הידיים בצורה הזאת, ועוברים להכנת הגנש. אני משתמשת ב-100 גרם שוקולד לבן ו-50 מיל שמנת מתוקה, 100 גרם שוקולד מריר ו-100 מיל שמנת מתוקה. ממיסה אותם במיקרו ומתחילה להוסיף את הגנש בהדרגה לפירורים. שימו לב שאני עושה את זה בהדרגה, עד שאני מקבלת בעצם תערובת שהיא כמו כדורי שוקולד, עיסתית שאני יכולה לכדרר ממנה כדורים. אין בעיה להשתמש כאן בכל ממרח שאתם אוהבים במקום הגנש. אני אוהבת להוסיף מרקם קרנצ'י ובגלל זה הוספתי שברי גוזים. הכנתי אותה תערובת בדיוק רק עם הגנש הלבן והוספתי מיני עדשים קטנטנים וחמודים. ועכשיו החלק הכיפי, אני לוקחת כף מהתערובת ופשוט מכדררת לכדורים. אני מניחה את הכדורים על מגש ומעבירה למקפיא לפחות לשעתיים. אני ממיסה 300 גרם שוקולד לבן במיקרו בפולסים של 30 שניות. ומוסיפה שתי כפות של חמת קקאו או של שמן. מערבבת לאיחוד ומוסיפה טיפה של צבע מאכל לשוקולד בצבע כחול. שימו לב שאני לא מערבבת עד הסוף כי אני רוצה שתצא לי בסוף דוגמת שיש. אני מוציאה את הכדורים מהמקפיא ובעזרת מזלג תובלת אותם בשוקולד. שימו לב שבין כדור לכדור אני כל פעם מוסיפה צבע מאכל כדי שיהיה לי דוגמת השיש היפה. בגלל שהכדורים קפואים, השוקולד ישר מתקשה לי על הכדור ואני מניחה על גבי נייר אפייה. מכניסה למקפיא ל-5 דקות ומתחילה בהרכבה. אני מניחה על משטח מעץ, אבל אתם יכולים להשתמש גם במשטח קרטון פשוט. אתם יכולים לקבע גם את הכדורים בעזרת שוקולד מומס מתחת לכל כדור ולהדק אותו לקרטון. וטאדאם! מלא כדורים שיוצרים לי עוגה מהממת. איזה כיף! איזה מוש! אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה חשבתם על מגן הדוד, אם זה מוגזם או מושלם. תודה רבה שצפיתם ונעבור למבחן הטעימה. מעניין מה יצא לי, שוקו וניל.